אני יהלום, הרי אני בתוך תוך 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 יודע את זה. הבעיה שאני בתוך הכרות הנפש שלי לא מבין את זה. אבל כל יהודי יודע, לא משנה איפה, הרי את זה אנחנו לומדים. בגלל זה ברוך השם, השם רחם עלינו, חזרנו בתשובה. הוא יודע שיש משהו שהוא צריך להיות אור לגויים והוא יותר טוב מהשכן שלו. הוא יודע שהוא בצד של בן המלך והוא בצד של בן השפחה. אבל איפה זה בא לידי ביטוי? כשלהוא יש אמונה ולי אין. פה אני נתקעתי. אני נתקעתי עם העניין הזה וזה שבר אותי. זה ריסק אותי. עכשיו חייתי איתם, אני ידעתי שהאמונה שלהם ברובה היא מהחוץ לפנים, מהפנים לחוץ. זה, בואו תראו, הם מאוד מאוד מראים את האחדות שלהם, בתוך זה מפורר. בדיוק הפוך, כמו אצלנו. אנחנו בחוץ נראים מפורדים, אבל בתוכנו יש כוח אדיר של אחדות. אדיר. תסתכלו מה, לפני שבועיים בהלוויה של מרן. זה לא נתפס. אז פה אני קיבלתי את המראה שלי. ולכן העניין הזה שהם מבינים רק